ארי בחודש טוב ומבורך, חודש איור, חודש איור, היום בערב היורצייט של הרב שמואל מקלשבורגר, ואמר ידוע, אומרים שאיור שטוב ואיור, אני השם רפאך. אז אמר כך, שרפוי רפוי לומדים חז"ל, ורפוי רפוי לומדים חז"ל מכאן שניתנו רשיס, לרוי ולרפוי. אז אמר לו, רפוי רפוי זה פי עם פינטלה, עם נקודה. כי כשרופא מרפא עדיין יכול להשאיר נקודה. אני השם רופאיכו, זה פי בלי נקודה. הקדוש ברוך הוא מרפא ולא משאיר שום נקודה. פי עשה נפש ופי עשה גיף. פרשס אמור, הטרס ישיר כותב, אני אקריא את הלשון, הוא כותב הלשון שלו, אמור ואומרתו, איבס פאומם אמור. ובאומרתו הרי גם כתוב אמור. אז אמור ואומרתו. ובאומרתו יש גם פייס אמור. אז זה בייס פעומם אמור, זה גימטריה פרי רבי, פרו רבו, זה 494, פעמיים אמור גימטריה פרו רבו, שזה 494, זה גימטריה פעמיים אמור פרו רבו, וקריאס הפרשזי, ייחל ליאויס סגילה לבונים, וזה יהיה לעזר גדולים על הקטנים. זה הפירוש לעל אמר ואומרת לעזר גדלים על הקטנים, היינו להויליד ילודים קטנים. אני אמר מישהו, איש יהידי, איש יהודי שחיכה 10 שנים על ילדים, ושורה את הטרס השיעה הזה, כי אם זה מה שקוסי בזה, קריאס הפרשי, ככל משפטי וכי קריאס, אני לא יודע אם דקדו קריאס שניים מקריאס תרגם או לימוד עם כל המפורשים, לפקידס השונו נולד לו בן. על כפונים שיהיה קיץ בריא, רפייס וישייס, הבני ססכה מביא, שאיו מביא מהמגל העמוקס, נשון המגל העמוקס, שאיו רשתי וסברום, יצחוק, יעקב, רוחל, רגלי המרכובו, כך הוא כותב, הרבו רגלי המרכובו. על כפונים מביא גם שהאיו, אז נתגלה הבאר, הבאר זה אחונה לתוירה, לאחונה לכאחונה למתנתוירה, על זה סופרים ספירה, ועל זה זמנים מרוממים, זמנים מרוממים שהרמב"ן כותב בפרשת השבוע, בספירה סאוימו, הוא כותב פסח שביעס, הוא כותב הימים שבינתיים, ימי הספירה, אומר הרמב"ן, ככל לא של מועד, ככל המועד. הימים הספורים בינתיים ככל המועד. ימים של איסאלוס, כיוון ישנו הדבר הראשון, מה שכתוב במהר"ל מפראג, כותב שאוי מרשס קצירכם, למה היו צריכים להביא לכהן אוי מרשס קצירכם? מיד אחרי נגמר ימות החורף, ירידת הגשמים, כשהפירות והצמחים באים לידי גמר, והוא ממלא הסומוב סויבה בברכת השם, יש חשש שהתגנב בליבו מחשבה שהצמיחה באה לו בטבע העולם, על ידי הגשמים שהצמיחו באדמה. לכן צוותה התורה, לא הוא וריש צירכם לבית המקדש, להשריש לחזק ימיני שהקדוש ברוך הוא אדון הטבע. כשנגמר החורף, ירידת הגשמים והפירות והצמחים מגיעים לידי גמר, ממלא הסומו וצויבה בברכת השם, יכול להתגנב איזה מחשבה שהצמיחה באה בטבע העולם, על ידי הגשמים הצמיחים על אדומו. על ידי הגשמים, אומר, תביא את זה מיד לבית המקדוש. למה? להשריש, לחזק, ימינה, שהקדוש ברוך הוא אדון הטבע, והתבואה לא גדלה על ידי הגשמים, אלא על פי רצונו יתברך. הוא משיב הרוח, הוא מוריד הגשם. והוא מצווה את האדמה לכל מיני צמח. והוא מסביר בהמשך המהר"ל, שהוא רוצה להסביר, כשבן אדם יודע, שהכל זה אייבשטר, זה המתוק אסכול הדינים, זה ממתיק את כל הצרות, אז זה אומר שזה הפירוש בגמרא במגילת הזין, שכולם יודעים שכשאומן בא להלביש את מרדכי, להרכיבו על הסוס, נכנס לבית המדרש, שהוא ראה שמרדכי מלמד את התלמידים הלכות קמיצה. שאל אותו, מה אתה דורש? מה? אז הוא אמר לו, רש"י אומר שם שזה היה בניגון של יום, כי זה היה שיש אוסו בניסן, יום תניף עשו אימר, ושאל אותו, במה אתם עסוקים? הוא אמר לו, בזמן שבית המקדש קיים, כל מי שנדב מינכם הביא סוילס מלוי הקוימץ, וכשמקריב את הקוימץ הזה, מתחפר לו.
אמר לו אומן, אומר את הגמורה, אוסם אלוהי קמצא דדחי ודוח אסור אלפי כספא דדי, שהקוימת שלכם דוחה והתגבר על עשרת אלפים שנתתי לאחשוורוש. שואל המהר"ל, מאיפה אומן ידע שדווקא המצווה של אבוס האומר זה מנצחת וזה דוחה את עשרת אלפים כיכר כסף? מאיפה ידע שבדיוק המצווה הזאת של קוימת האומר, של תניפס האומר, בדיוק זה? אומר המהר"ל, כי כשיהודי אומן הקליפ הזה ידע שעל דאבו עשו אימר זה דבר שאתם, הלשון שלו, אנו, על דאבו עשו אימר אנו מקבלים השם יסבוך לאלוקה שהוא מנה גאולם הטבעי, כי הוא אדון הטבע, שאין טבע, הוא משיב הרוח, הוא מוריד הגשם, הוא מצמיח את האדמה, כל הקדוש ברוך הוא עושה. וכשהוא רואה שבני ישראל מכירים שאין טבע באולם כלל, רק יודעים שהכל מפעולות השם, אז הוא הבין שהקדוש ברוך הוא יראה להם שהוא אכן מנתיק את העולם וישנה את כל הטבע בביטול כל הגזירס. כשהוא יודעים משריש את זה, את האמינה הזאת, אין טבע, הקדוש ברוך הוא מדביע את הטבע. הטבע גימטריה אלוקים. אומר המהר"ל, שאומן הבין כשהיהודי משריש את זה בקיר בו, שהכל זה הקדוש ברוך הוא, הטבע, אין טבע, זה הכל הקדוש ברוך הוא. אז שם הקדוש ברוך הוא יראה לו באמת איך שהוא מנהיג את העולם, הוא ישנה עבורו את כל הטבע בביטול הגזירס והדין. ככה, כזה סביב דבר אומר, החדש הערים, אומר שבספר הזכיס, הוא כותב שם, בואי המינס יותר חוכויסם, ישי יש חוכמה ודועס, אומר את הגמורה בשבא של המדלף, המינס זה סיידה זרועים. אומר, תויסס מביא שם מיד ירושלמים, למה המינס זה סיידה זרועים? שמאמין בחיי עולמים וזורע. שואל החדש הערים, אני הייתי אומר שמי שלא זורע יותר מאמין. מי שזורע הוא מאמין? אולי הפוך, בפשע היה נראה שמי שלא עוסק בעבוד הסעסודי, לא עובד בקרקע, הוא מאמין יותר מה הוא עסק. אומר, חלשרים, לא, אתה טועה. הוא אומר, עדיף האדם שעוסק ויגיע כפה לצורך בפרנסוסי, ואז הוא מאמין בחיי אלומים שלא העבודה והגיע כפה היא מביאה את הפרנסה. אלא הקדוש ברוך הוא זונה מפרנס, הוא עדיף על מי שלא עוסק שום דבר. זה שמאמין, וכשהוא זורע, כשהוא עושה את ההשתדלוס, כשהוא עושה את זה, הוא מאמין שזה, אבל שזה לא ישתדל, שהכל זה הקדוש ברוך הוא. זה אמונה זה סדר זרועים. שבמקום ההשתדלוס הוא לא נכשל בהפך האמונה. כשהוא משתדל הוא לא נכשל בהפך האמונה. כי הוא יודע שההשתדלוס זה הכרחי, לא אמור. מספרים, הקופישניצר, רבבו, הרב הקודש רבב, הקופישניצר רבי, מה שהיה בארצות הברית, היה לו בן, קראו לו רב מוישל הקופישניצר. הבן הזה עבד, צעיר, הוא היה עמד בבורסה. בבורסה של העולמים היה צריך לתווך, לתווך, היה בבורסה. לתווך, למצוא קונים, מוכרים. ופעם הגיע לאבא שלו ואמר, תתי, יחמח גורנישט. ביידיש, יחמח גורנישט, אני לא עושה כלום, לא מרוויח כלום, לא עושה כלום. לא עושה כלום, לא מרוויח. אמר לו, אבא, טוב מאוד מה שאתה אומר. אני רוצה שתדעי תשריש טוב כמה פעמים בראש. אני לא עושה כלום, אני לא עושה כלום, הכל הקדוש ברוך עושה טוב מאוד, תחזור על זה, תחזור. טוב, חזר לעבודה, עברו כמה שבועות. כשהיה צריך להחזיר, זה היה איזה יום שישי, כשהיה צריך להחזיר את האבנים, את הילומים, לכספת. החזיר ככה את הילומים לכספת, וצרק, ריבונו שלום, מחמח דוח תקי גורנישט. אני באמת לא עושה כלום. ומיד אחרי כן הוא קיבל טלפון, שהטלפון הזה טיווח לו הרבה הרבה כסף. כשהוא הרגיש שבאמת, באמת לא עושה כלום. באמת לא עושה כלום. שהכל זה הקדוש ברוך הוא. זה דוח יעזור אלפי כספא דדי. זה מביא את הישיעס. נראה לה השבוע לפסוק. יש פסוק השבוע. ממשבויסיכם תביא לחם תניפו. על שתי הלחם. ממשבויסיכם תביא לחם תניפו. אז הוא אומר שזה הולך על הפרנוסה. שבן אדם ידע שפרנוסי זה רק מהשמיים. כל ההשתדלוס להרבות זה שרואים את זה. בלשון בני אדם, הפרנסה של בן אדם, הפרנוסי זה נקרא ישיבה. על מה הוא יושב? הוא יושב על העבודה הזאת, על הביזנס הזה הוא יושב. אז הוא אומר, מימש וסייכם תביא לכם. אתה חושב מה שאתה יושב מזה, אתה מביא לכם פרנוסי? תניפו זה, תנו פה, רק מהתפילות, רק מפסח את סילוך.
במה שבשעיכם תביא אליכם. אתה חושב ממה שאתה יושב על זה, ההשתדלס הזה, אתה חושב מזה אתה, אתה מביא לחם לאכול? תני פו, תני פה, רק מהפה. כמו שדיברנו, ששויים הפסו עם השם, האבן עזרה והרדק אומרים, שויים הפסו עם השם, דלויסי וליו אישיע. אומר האבן עזרה והרדק, שהפסי, למה כשבוכו שומר עליו? אומר הלשון שלו. כי הפסי שאין יודע תחבולו להינוצל מרועוסו, הוא לא יודע תחבולות להינוצל. לכן אוקיי לשוים רוי כשמייסים עליו ביטחוינו. הוא מצם רק על הקדוש ברוך הוא ביטחוינו, לכן הקדוש ברוך הוא שומר עליו. אומר דוד המלך, דלויסי וליו אישיע, שאפילו אני לא פסי, אבל לא איכשהו תחבולו להימולת, אני לא חושב תחבולות להימולת. כי שמתי נפשי כאחד הפתאים, וכשאיסי דל ואוני ולא יויו לי מישון, היא אישיע לי. בן אדם, תוריק את עצמו על הקדוש ברוך הוא. אני יודע, אני כלום לא. רק אתה היית בשתו. ומזה בא עליו האישי. זה בא עליו האישי. מזה בא עליו האישי. ועוד ביסר סייס, ביסר רויס, כשנראה לבן אדם, שאמרנו, הם הגודם, אמרו את הגבור את השבוע, כדוי שמי ללכם. הוא אומר, אליקים זה מיד הסדין. אליקים זה יודע, זה מיד הסדין. קדוי שמי ללוקם. למה הכנסת כאן מיד הסדין? אז הוא אומר, הלשון שלו, ללמד לאודם דאס, שהיסירים הבוים מולוב, הם המביאים מויסוי לקדיש הרבה ויסירה. הקשיים האלו, מה שהוא עובר, זה מביא אותו לקדיש הרבה ויסירה, כאשר, אומר, כמו שכתוב, כל שקדוש ברוך הוא חופץ בו מדקה ביסירה. אז אומר, קדוי שמי ללוקם, על ידי מידס הדין אבו עליהם, אלוקים, אלוקים זה מידס הדין בא לידי קדושי, ולא יכל אלי השם אלוקיהם, שלא יבטאו ביסירם, אלוקים זה מידס הדין, שבזה הם יכל אליהם אוי סמטונו של נוסלם הקשבורי, כי בעצם אינו אלו לטבע. ורק נירם כמידס הדין, ונקרו עם השם אלוקיהם, על המיטה של דזובר זה ממקור החסד ברך. ו... הבן ישחי אומר שהיה לשביע של פסח לפני שבועיים. מי לא זוכר את הגימורה שחזל אומרים שהיה קיטרוק על בני ישראל, לא עלינו, הלא לא אוהב דבד אזורי, הלא לא אוהב דבד אזורי. נכון? היה קיטרוק. איך נקרא הים? איך נקרא להם הים? אומר בן ישחי, מוירי דגזח, אתה יודע למה נקרא להם הים? היא כתוב, הירדף עם מצרים והיבואי אחריהם. הוא נהיה נרדף. כשהיהודי נהיה נרדף, רק לכן נקרא להם הים. אפילו שהם היו אוהב דוד, היה קטרוק, עלו לי אוהב דוד ישראל, עלו לי אוהב דוד ישראל. אומר הבן ישחי ככה, ויבואי בני ישראל בצורך היום ביבושו, מה פרוש יבושו? הם היו יבשים מן הזכות, לא היה להם שום זכות על מה להיקרא הים. יבשים, אתה יודע מה, בין התואר המידע, הוא היה יבש מזכויות, אין לו זכות. אבל וירדף עם מצרים, היות שהמצרים רדפו אותם, לכן והמים לו הם חויים מן המסבל, כי הוא היה נרדף, כי אפילו צדיק רדף ראש. מה ירדי גזח? מה ירדי גזח? אומר בן ישחי, שמה יציל אותם? מה שהוא היה נרדף, זה מה שיציל אותם. מה שהוא היה נרדף. זה בכל האינגונים ובכל המבונים, אם רואים כאן לפעמים צריכים לקרוא את הים לשידוך או שאר הדברים, לפרנוסה, קריאת ים סוף, יש כזה סגולה, לא רק שביעי של פסח לגמור את התהילים, רק באמצע שנה כשנניה אתה פתאום נרדף אותי, יקרא לך ים, אפילו אין לך שום זכות. מה ירד גזח? מה ירד גזח? ובכלל ובפרט אלקים מבקש נרדוף, הרעיון הוא בגלל שהוא ליב נשבור, כן? ליב נשבור. השבט מיסו מביא מויר דגלושן, הוא אומר, מה הפירוש שלב נשבור אצל הקדוש ברוך הוא? איך הוא אהוב וחביב אצל הקדוש ברוך הוא? כותב ככה, ידוע, חזל אומרים, כשנבחנצר ונחבוב אל הלל לירושלים, והגלה את כל ירושלים ואת כל הסורים, וכל גבוי רי החיל, הסרס הלופים גוילה, כך כתוב בפוזיק, וכל החורש והמסגר, אתם יודעים מה זה חורש והמסגר?
הגמרא אומרת, החורש המסגר זה היה גדוי לתוירו, שבשור שפויסחים, כשהם מתחילים לדבר בתוירה, נסו אקל כחרישים. מסגר, כמו שסוגרים שוב אינם פויסחים. אם הם סגרו איזה הלוכה, אף אחד לא פותח, כי אף אחד לא ידע יותר מהם ללמוד. אף אחד לא... וכולם, את כולם הוציא לגולס, נביא אחד נצר. אתם שומעים לשון, 10,000 גוילה, כולם יצאו לגולס, כל החורש והמסגר, כל ארץ הלבונה, הדירה התוירה. מי לא גלה? זילס, דלס עמו אורץ. דלס, רק הם לא גלו. אני אקרים עכשיו את הלושן של השבט מיסו, בספרו ימיל צדוקו, או טוף טוף כפנין זין. הוא אומר ככה, בוי אוראי, מלס הדלים, אחד שהוא דל, מה יש? כי הנה, סורי ישראל, יגדוליהם, סורי ישראל, גדוי להטוי, ארז הלבונן, החורש והמסגר. יכול האויב לשלוט עליהם, יכול האויב ולשלט עליהם. אך, הדלים השפולים, כי אם דשכינו ימוהם, לא ניתן רשיס לאויב לשלוט בהם, לא ניתן רשות לאויב לשלוט בהם, וישאיר אותם בארץ. עכשיו תשמעו את הלשון, פחד. כי לא ירוצו הקדוש ברוך הוא לעוזמו מאצלו, הקדוש ברוך הוא צריך אותם אצלו, ומהשם יוצו הדובו, לוסים בליבוי, בליבוי של נכד נצר, להניח אותם, להשאיר אותם בירושלים, כדי שלא יצא מאצלו, כי מרכובו שלא יהיה. מי הדלים האלו? סורי הלבונן, ארזה התוירה, אחורה שם, זה כולם לצאת. הדלים הם מרכובו של הקדוש ברוך הוא, לכן מהשם יוצא הדובו, לוסים בליבו להניחם, כדי שלא יצא מאצלו כמרכובו שלא יהיה. ולאדם עובר באיזשהו מצב, אם זה מצב של, באיזה מעבר, כשעובר מעבר, אם זה של נרדף, או נרדף של דל, או דל בכל מצב שהוא, הוא לא יודע, אתה עכשיו מרכובו לשכינה. בגיף או בנפש, או בגיף או בנפש, הלב נשבו ונתקע לקים לא יסיף זה, אפילו מדסדין לקים לא יסיף זה. אמרנו רבו ישי, נמצאים עכשיו בזמנים גבוהים, שהספסמס כותב, מביא לושה של הזויר הקודש ופרשס תצווה דווקא פי ג' שמנדנות תראה יוימה מפסח עד הצרס, מי שנשמר ושומר בימים האלו מפסח עד הצרס, אינו צריך לבוא במשפט בתשרי. ככה מביא הספסמס וזה הקשור. הוא לא צריך לבוא לו במשפט בתשרי, אתם יודעים מה זה? ושני ים כיפר יש משפט, כל אחד יודע. הוא מביא דברי הזויר הקודש בפרש תצווה כפי ג' שמי שמנדנות תראני יוימה מפסח עד הצרס, מי ששומר ונזר בסור מרע, בעשי תויב, בימים שבאים פסח לצרס, אין צור לו במשפט בתשרי, הוא מתוקם, הוא לא צריך לבוא לפני המלך המשפט בימי הדין. הוא מביא, את זה מביא הספס אמס. והאמרי אמס מביא בפרש הסמר, הוא מביא בשם האריזל, שכמו מפסח ועד הצרס, זה זמן גידול כל הפרס והטוויס, אותו דבר זמן גידול הנפש, של הנפש הישראלי, זה בין פסח לשביעס. והספס אמס כותב לשון, וכל, בשנה סטופריש מבייז, הוא כותב לשון, וכל השונו תולי באלה היום. כל השנה תלוי באלה הימים ש... בין פסח לעצרס. מהנער שולם רבינו הרשש, הרשש הקדוש, כותב כי פסח ויומים אלי, פסח והימים האלו שבין פסח לעצרת, הם שורש לכל ימי ששונו, זה שורש לכל ימי ששונו, היא בדרך שאודום אוילך בוהם, בו מוליכם אויסו כל ימי ששונו. זה שורש לכל ימי ששונו. אז קצת לנצל את הימים האלו, איך המהר"ל מסביר, אתה חושב שהתורה עשתה את המועדים, זה עובי וזה קוצר על התבועות, זה רק רמז לבן אדם, שכמו שגדילת התפיות זה הפירות, זה בין פסח לעצרת, אותו דבר תבין טוב, שזה הזמנים לפירס הרוכניס, שבחג העובי בחוד השניס זה הזמן המסוגל לגדול ולהתעלות, עד הזמן שקוצר פירותיו וראה פירס הרוכניס בשביעס. זה זמן של להתעלות ברוכניס, זמן של להתעלות, זמן קצת של האזר גדול למלאקטן. זמן. שאמרנו, הרמב״ן כותב שהימים הספורים בינתיים כחוילה של מועד. אמר על זה הריג'נר. העניין, בחול המועד, הרמב״ן הקדוש אומר שזה כמו חול המועד, נכון?
יפה. בכל המועד אנחנו יודעים, לא עושים חתונות. אבל אני פתחתי שולחן ארוך, אני רואה שלא עושים חתונות באמת בימי הספירה, אבל לא בגלל חול המועד, בגלל אבלות. אז תחליט מה זה, חול המועד הוא אבלוס. אמר הריג'נו, את זה אתה תחליט, בהתנהגות שלך. אם אתה תבין שזה ימי סלוס, הימים של להתעלות, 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 כתוב, האורך השלוח מביא את זה בתוך פיטס, המרשו אומר את זה בראש השונה תזיין, שאוימר זה בא מסעורים אחל בהימה, שתי הלחם בא מחיטים אחל אודום, שתי הלחם זה היה בחג השבועות, למה כי הימים האלו זה להתעלות מבהים אל האדם? אם תבין כל יום להתעלות מבהים אל האדם, אז יכול המועד? ואחרת לא צריך להסביר. יכול המועד. ימים להתעלות. אוי מרת ניפו. הוא היה אומר הנשיא ושולן. אוי מרת ניפו. למה? כעשו על זה תניפו? תניפו זה היה סיף קטן בכל הקרובס הוא אמר. ואתם יודעים, הביקורים והשלומים גם היו צריכים תניפו. למה אתה לא קורא זה לשלמי תניפו? למה אוי מרת ניפו? שלמי תניפו. אתה גם אומר ביקורי תניפו? למה אתה אומר אוי מרת ניפו? זה אומר שפשוט התניפו, זה כזה תניפו שהיה אצל הלוויים. איך אומרים לבן אדם? לנער את עצמו. ביידיש אומרים גם זה השוקל, השוקל. על האדם לנער את עצמו. זה נקרא תניפו. דוגמת תנופת הלוויים שנועדה לנערה מן העולם ולעלותם להיות קודש קודשים. תנופה והתנערות זו, זה הימי הספירה. תנופה. תטלטל את עצמך כמו שכותבים. בימים האלו, שמובא רבינו אחידו, מביא את זה משמוי של רבינו אפרים, מהראשונים, רבינו אפרים. הכותב על הפוסיק בפרשס טרימו, ווסיסו 50 קרסי זוב. אז הוא כותב שזה הולך מכוון על 50 ימי הספירה הקדושים. כמוי שהקרוסים, הקרוסים הם המחברים ביריס המשכון, כך אלה היומים הם ימי חיבר ומני ישראל לבין אביהם שבשמיים. הימים האלו שניתן לנו להתעלות, להתעלות, אבו ישי, להתעלות בקדישי וטוב. נקריא לשון שהספסמס אומר בפרשת השבוע. הוא אומר, יש פסוק השבוע, ונקדשתי בסויך בני ישראל. אז הוא אומר ככה, כולם יודעים, מזה לומדים, את המצווה של מסירוס נפש, שיאורג ועל יעבור, שלוש עבירות, אבוי דזורג לרעש וחסדומים, יאורג ועל יעבור, מאז הוא מקיים, משלחים אותו לאש, יארג ועל יעבור, מקיים מצוות, ונקדש לבצעי בני ישראל. הוא אומר, אז פסמס, מה הפירוש? בכל בן אדם ירד, ידוע לתקן משהו, חי 120 שנה צריך לתקן משהו, עשית פעם אחת טק, הלכת לאש, שצעיר, כשהיית צעיר, מה יהיה עם כל התיקונים שהייתי צריך לתקן? נו מה? אומר הספסמס משמע, שבמצווה זו של מסירוס נפש לקדש שמו יסבורך, יכול אדם לתקן כל מה שנברא עבורו. כשאתה נשרף על קידוש השם, אז הכל נתקן, כי זה כזה מצווה גדולה, הכל כבר מתוקן, ועל זה אמרו, יש כהן אלום בשוחס. אתה מתקן עכשיו בשעה אחת, שהיית צריך לתקן ב-120 שנים, כשיש מסירות נפש. עכשיו תשמעו טוב את המסירות, את ההמשך. אוכן, אומר הספסמס פרשת השבוע, אוכן. הוא עניין חיפזון ומהירות, זה בחצי, כמה? 3 דקות אחרי הכל, אה? 3 דקות אחרי הכל. זה חיפזון ומהירות. אבל מה שאודם פועל ביטו לרצוי נויז בימי חיוב, באישו ועדס ובמסינוס, מבטל את התאוות, מתגבר על יצרו, הוא נו ויועסר, זה הרבה יותר נאה מלהישרף ב3 דקות על קדש השם. ועל זה אומרי, יופש הוא אחר של תוירם, אז הם תוירם בו אלו מה זה, יויסר מכל חיו אלו מה בו. זאת אומרת, כשמנדנון זווי אחר סיצרי, זה מעלה יותר גדולה מאחד שמוסר מנפשו למות על קידוש השם. רבו יסי, איך אמר רב מחלבר וייסמנדל, הגוון הקודוש, הנאי תררוב, בשנות הזעם, היה לו שם 5 ילדים שנשרפו בשואה, ואחרי השואה, הוא התחתן עוד הפעם, ונולד לו עוד 5 ילדים. אז הוא אמר, נקדש, אז שמחו בו, אוי לאום, כשם שמקדיש עם מויסה בשמי מורם, אם 5 ילדים האלו יהיו קדושים, יחיו בקדושה, זה יהיה כשם שמקדיש עם מויסה בשמי מורם, כמו הקדושים, השם ינקום דמם שנמצאים למעלה. אם נקדש, אז שמחו בו, אוי, אם אתה, הם יקדשו את שמחו בו, אוי.
ישברו את הרצונות. אז יהיה כשם, ישברו את הרצונות, תכפה את הלב לבורא עולם, יסגור את העיניים לבורא עולם. אז יהיה כשם שמקדיש עם מויסה בשמי מורים, כמו הקדושים למעלה. יש אינטרסנט רזך, הספורנה כותב השבוע, אני אקריא את הלשון של הספורנה. זה ראשון, הספורנה זה ראשון, עד הראשון, ויושבים כאן עם תלמיד החכומים, אולי מישהו אחר, הוא כותב ככה, ואני הקדשתי בסויך בני ישראל, לאסויס אימון נפלויס, לעשות עם האם נפלויס, זה הפרוש שנקדשתי בסויך בני ישראל, לעשות עם האם נפלויס, כמו שנודרתי בעומרי, הנה אנוכי קוירס בריס נגד כל עמכו העשה נפלויס, והטעם בו זה, כי אומנם אני השם מקדישכם. ככה כותב, ונקדשתי בסוריך בני ישראל, אני השם מקדישכם. ככה כתוב בפסוק. זאת אומרת, ונקדשתי בסוריך בני ישראל, לאסיס עם מוהם נפלויס. כמו שנודרתי בעומרי, הנה אנוכי קוירס בריס נגד כל עמכו העשה נפלויס, והטעם בו זה, כי אומנם אני השם מקדישכם. בפשטס הפשט, שאחד שמקדש את עצמו, זוכר לראות ניסים ונפלאות. זה הפשט בפשטס. אתם בזה כאומנם, אני השם, מקדישכם. נפוש אחד שמקדש את עצמו, זוכר לניסים ונפלאות. נו, השגמים האלו, כל אחד עם הקדושה שלו, איך אמר האמרה אמס, דבר ניסו למרת עליהם, לנפש, לא איתמו בעמוב. שאל האמרה אמס, אני מבין, התחלת עליהם, ואומרתו עליהם, למה המשכת לא איתמו לא שניוחית? ואומרתו עליהם, אמר לו לקרני מיירם, ואומרתו עליהם. אז למה המשכת על נפש לא איתם או לא שניוחת? כשמגיע לתארה, יש לו כל אחד את התארה שלו. כל אחד עם המדרגה שלו. כל אחד הקשבוך מבקש ממכו. אתה, כל אחד עם הגדורים שלו בעיר השמיים, כל אחד עם התארה שלו. הקשבוך מדבר לכל התארה, כי לכל אחד יש קדוש שמתי. כל אחד במדרגה שלו. כל אחד בדידי. ומה ביססול? אמר איזה דבר חיזוק מאוד. שזה מאוד מחזק. לפני שני כתוב, לא ייתמו בעל בעמוב להיכלו. מה הפירוש? כהן, מותר לו לטמא, כהן עדית, מותר לו לטמא לאשתו. כי אם נשארו, זה אחד מזין קרובים שמותר לטמאות. אחר כך יש פסוק, לא ייתמו בעל בעמוב להיכלו. מה אומר רשי? שאם הוא יתחתן עם גרושו, זה מחלל, זה אסור. עבר הבירה. כזה אחד, אסור לך, אבל אסור לו לטמות לאשתו. לאשתו, זאת שם, לאשתו שהייתה גרושו, אסור לך לטמות. היי, אמר רבי סיסרול, הכהן הזה נסע גרושו, כבר שייגץ, זה הלך לנסע גרושו, וזה לא סתם, בפרסיה, זה לא סתם. יותר אומרת, אתה נשארת בקדישה, אסור לך לטמות אליה. אתה נשארת בקדישה. אל תחשוב, אתה נשארת בקדישה. זויז ואויד. הרמב"ן אומר, מה פרוש לא איתמו? התרגום אומר, לא איתמו, לא יסתואב, רבו בעמי לחלוסי. ככה התרגום קורא לו. רבו בעמי. אומר הרמב"ן, מה זו רבו בעמי? נכבד בעמו. נכבד, אתה נשארת נכבד, נשארת רבו בעמי, עברת אוויר, אני מחכה עליך. הקדושה שלך לא התחללה. אתה נשאר אותם, לא סתם אוויר, אוויר בפרסיה. אם אתם למדתם את הרשי וקידשתוי, כסדכם מנוקחו ומקריב, מה הרשי אומר וקידשתוי? בעל כוחו, שאם הוא לא רצה לגרש, הלקיו ויסריו עד שיגרש. זאת אומרת, בזן כבר עיקו אותו, והוא עמד בדידי, הוא קשי עורף. הם לא יכלו להפריש אותו מהאיסור, קשי עורף. מה שייך להקיד לאותו כהן נבזה שלא יתאמה? איזה קדוש עוד נשאר בו אחרי כזה, אחרי כל מה שהוא עלה לכאן. אפילו אחרי התורה אומרת, אומר רבי סיסרול, כל יהודי, אפילו אם נמצא במצב השפל ביותר, בא לפשוע, בפרסיה, נשאר בך קדוש עליון. ועליך גם עזרים לו איתם. זה לימוד על נפש הישראלי. הנפש הישראלי נשאר בקדוש עושה. על קופונים, אמר ואומרתו, נעזר גדוי למלאקטן. איך אומר, זמנים גבוהים, נעזר גדוי למ... אומר הרב מיילך, שאשם בגדלוס, בזמנים גבוהים, על הקטנים, שישארו בקדושו שם אף שיהיו בקטנס. להשאיר מזמנים גבוהים,
שאנחנו נמצאים עכשיו, דיברנו מימי הספירה, שזה זמנים גבוהים. זמנים של התעלות. אמנם כן, שכתוב באור החיים הקדוש, פרשת השבוע, וספרתם לכם, שעצם הספירה מתאר את הבן אדם. מה הפירוש? הוא אומר ככה, לשון האור החיים, וספרתם על דרך אומרם ז"ל, כי נשמו ישעם בני ישראל, הם בבחינת הליכס, בבחינת הלוכס, ובאמצו יסתכליי הנפש, ותומעת התיעוב, יסלח לכו ויחשיך אוירום, מתלכלך ומחשיך האור של, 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 של הנפש הישראלי. ואומרי רבי סיינז על כהליכוי של סמפריננוי, זה היה סמפיר, אבן סמפרינון, לזה אומר, הספרתם לכם, פירש באמצו יסמיניין זה על די הספירה הזאת, אתם מאירים כסמפרינון את עצמך, אתם בחזרה נהיית האור. הספירה מתארת אותך בחזרה. עוד הפעם, כשנשמו בני ישראל, אומר האור החיים, הם בבחינת הליכס, ובאמצו יסתכלי הנפש ותומת התיעוב, יסלח לכו ויחשיך אורם. אז הוא אומר, הרי כתוב, חזל אומרים, במדר שתנחים מפרשת כסיסוס, שהליכוי זה היה סמפרינון, זה הפירוש שספרתם לכם, במצו יסמין גם זה על די המספר הזה, על די ספיר הסבועים, אתם מהירים כסמפרינון לעצמכם, אתה נתהר. לא ילכינו אומרים בזה, בתואר וסקדש בקדישו של מעלו. אבל רבו ישראל, זה הימים האלו להיטהר, להיקדש, לא כמו אומרים, היה שתי, היה אחד סויכר, היה נוסע לסין, לקנות ולמקום בבא ומחר ועשה כסף. והיה לו איזה חבר שהוא היה קצת תומרת. תומד אמום, לא הבין עניינים. אמר לו, מה אתה אומר? נוסע. אתה נוסע, לוקח כסף וקונה ומוכר, הלאה מקבל כסף. אתה נשאר עם אותו הכסף, מה אתה עושה? סתם, מה סתם כאילו? אתה עושה סתם כאילו. נוסע, קונה בכסף ומחר, מקבל כסף. מה אתה עושה? אמר, הסביר לו, לא. אני קונה בזול, בזיל הזול, שמה ב-10 שקל, כאן אני מוכר את זה ב-500 שקל, אני עושה כסף. מה אמר לו, אתה מבט, אמר לו לחבר, מה אתה מדבר? וטיסות לא הולך, לא הולך לך כסף? ומלון לא הולך לך כסף? והסחורה לא הולך לך כסף? הוא ראה עם מי יש לו עסק, אמר, בוא תשב על ידי ואני אסביר לך הכל. לקח את, וכתב לו, טיסות עולה כך וכך, מלון כך וכך, ההוצאות כך וכך. זה, אתה רואה? זה סיכום סך הכל, ההוצאות, יפה. עכשיו כאן זה ההכנסות, בכמה מכרתי. עכשיו תוריד מההכנסות את ההוצאות, אתה רואה זה? מאחורי הקו, סך הכל, זה נטו רווחים. אם אתה עיקר אומר לו, זה להגיע לכאן, למספר הזה הנטו. אומר לו, אתה מבט, עיקר להגיע כאן, למספר הזה, מה הבעיה? בוא ניקח את, אני אקח טוב, כאן 18,000, מה אתה צריך? לנסוע עד לסין, ולנסוע ולעזוב את כל הבית? זה ורטל? אני אומר, ככה נראה, כל היום, הימים האלו ניתן שתתעלה כל יום עוד מדרגה מבהמה לאדם. היום כך וכך לעומר, שעוד דרגה מבהמה לאדם. אבל אם בן אדם עושה כל היום מה שהוא רוצה, מסתכל איפה שהוא רוצה, שומע מכל מה שהוא רוצה, ואחר כך הוא צועק, היום כך וכך לעומר. אז אתה נראה כמו זה שאומר, תשנה רק את הסיכום, לקח את העד ותשנה שם בסוף. אמנם כן, אמרנו עכשיו מאור החיים הקדוש, שעצם הספירה מתארת, אבל לדעת שהימים האלו זה ניתן בשביל להתעלות, להתקדש, להתעורר, להתקדש בקדושה של מעלה. בנוסח של בני עדוס המזרח, אומרים לו שהם איכות קודם הספירה, אומרים את הפסוק, ועבר אלייך ואיך מסבסס בדמייך, ואומרים הלוך בדמייך, חיי בדמייך, חיי, מתכוונים כאן על משהו, שימי הספירה זה להתבסס בדם, להקיז מדמו למען שמו יתברך. נשבור את צונותיו! האמא אליה, השולם, סיפרה לי על האבא, זכרונו לברכה, שימי הספירה היה מתפלל על תפילת ערבית בכולל, שזה היה כשהיינו ילדים קטנים, אני לא זאת, כשהיינו ילדים קטנים, אז הוא היה מתפלל ערבית בכולל, אבל ספירה הוא ספר בבית. היא אמרה שכל לילה היא הלכה לקיר שם, לבדוק מה הוא עשה, אחרי הספירה מה הוא עשה שם עם הקיר. כי שעה ארוכה הוא עמד שם ודפק את הראש בקיר ותואר וסקדש וקדושה של מעלו. היה שם איזה ארון ספרים גם, דפק את הראש, את הארון, ארון בקיר ותואר וסקדש וקדושה של מעלו. הוא אמר, כל אלה הלכה להסתכל מה עשה שם.
אבוי זה, אתם אל תדפקו ראש בקיר, כי היום זה יש קיר גבס, אבל תדפוק את הלב, את הלב קצת, ותוריר בסקדוש בקדישה של מעלו, דרינו לקדשינו, מקדישו שכל יוינו, נתנו על זה את הספירה, האור החיים הקדוש כותב בפרשת כסובוי, הוא אומר, הרם יוי ודובי זה היצרורי, והירד מצרימו, והיוג השום במסעים מאות, אומר האור החיים, הוא התחיל לגור בקצת, אבל ואישום לגור גודל עוצם ורוב, התפשט על האורח ועל הרוחב, מה עושים על זה? אומר אור החיים הקדוש כתוב בהמשך הפסוק וניצק פרשת כסובוי וניצק אל השם אלוקי אביסינו אומר אור החיים הקדוש כאן רימז שצריכו אדם להספלל אל השם בכל יום שיצילהו מיצר הרע חויפס יצרנו לשתה בלוח מתחננים כל יום כשמגיע ימי הספירה נתחנן לבורא עולם להתחנן לבויר העולם, ימי הספירה, ימי תארה, ימי איסאלוס, כל חד וחד בדידי. בתור וסקדוש בקדוש השם מעלה. אם כתוב בעבד רעם, הוא כותב את זה, כתוב, למה לומדים פרקי אובס? כתוב בכמה בראשונים. למה לומדים פרקי אבות היום? יש כאלו שאומרים על הימים האלו, השבועות האלו, שזה אחרון למתן תורה כדרך ארץ קודמו לתורה. על השבועות האלו לומדים אובס, יש ראשונים שאומרים. אבל יש ראשונים, הרבה ראשונים שאומרים, שפשוט בגלל כשהשמש מתחיל לבאור, אדם מתחיל, נו, רתיחת אדם, בקיץ יש יותר רתיחת אדם לתאוות רעות, לכן כתוב עברית רם, לכן לומדים פריקי אובס. לכן לומדים פריקי אובס. כל אחד וכאן. נימא סטייפלר אמר לנכדים, משפחת בלזם, כשהאבא נפטר, האבא שלהם נפטר, הנכדות שלו היו יסיימס. אז נכדים לומדים משנייס. הנכדים למדו משנייס. מה עושים הנכדות? אבונס? אז אמר להם ללמוד פרקי אובס. אני מתכוון לפעמים גם בחיים אפשר ראש המשפחה ללמוד עם הילדים פרקי אובס. זה לטובת משמעות החיים. על כל פונים, אז מובא שלכן יש ספירה סעוינר בתחלת הקיץ. למה? כי היות שהשמש מתחיל לחמם באש, והאדם מתחיל לרתוח רתיחת אדם, הוא אומר כמו שיש אצל כל תינוק לוקח חיסונים. מה זה חיסונים? כדי שלא יבוא מחלות. לכן בתחלת הקיץ מיד ספירת העומר, זריקת חיסון כדי לתארנו שלא יבוא עלינו. היצרה שלו השתלט. איי, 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 אז כמה לדפוק את הלב, את הראש ואת הלב, את המוח והלב לבורא עולם, ולעשות למעשה, להתעלות, אוי מרתניפו, להתעלתל, להתעלות, כמו שהוא מובן במערל, אינטרסנטר זך, המערל אומר, שהגימור, יש משנה, באדיוס, אודיוס, פרק, בייז משנה יוד, משפט השוהים בגיהנם, 12 חודש. רבי יוחנן בן אוריה אומר, מתי משפט השוהים בגיהנם? מפסח עד עצרת. מפסח עד עצרת, עד משפט השוהים בגיהנם, מה יש? היי אומר המהר"ל, כי זה אינטרסנט לושן, המהר"ל. כי הימים שבין פסח לעצרת, הוא אומר, העת הזה, העס הזה, הוא מיוחד, שמסעלה אוילום, העולם מתעלה, למעלה, למטה, מסעלה אוילום. אז אומר עכשיו ככה, מה אתה חושב הגיהנם זה להלקות אנשים? כשבוך רוב ורחמם. רק מה, צריכים לתאר אותם, אי אפשר להיכנס ככה לגיהנם, צריכים לתאר. אז זה אתר, למטה זה עם ספירה, ולמעלה זה עם גיהנם. זה הפרוש משהו שיש עם גיהנם, בין פסח לעצרת זה ימי תאר. כי האיס הזה הוא מיוחד שמסעלה אוילום, בין לחיים לתאר את עצמם, לקראת קבולס התוירה לתאר את עצמם, ובין למס, ולכן, הוא טען עם רעמס שעל פי זה, יש כזה מושג, הוא אומר, אחד שמתאר את עצמו בימי הספיר, אין לו גיהנם למעלה, הוא טהור כאן. זה הפרוש משפט השם מגיהנם בין פסח לעצרת, כי אם אתה מגיע לך איזה גיהנם, אז זאת אומרת שבפסח לעצרת אתה לא, אבל אתה לא תיארת את עצמך, אז הגיהנם. זה ימי תארה, זה ימי תארה בין למעלה, בין למטה. זה ימי תארה. ימי תארה. ימי תארה, להתעלות מבהים אל האדם, כל אחד וחד בדידי. מסבססס בדומייך, הזכרנו את הנסיב השולם.
אנשי בשולם הרבה לספר, הוא מביא את זה כמה פעמים בספרים שלו. הוא מביא את זה כמה וכמה פעמים. שכשהוא למד בברנביץ' אצל הבי סברום, לפני המלחומה, ופעם היה איזה חורף, לקחו את הבחורים הכי טובים, המצוינים של ברנביץ' היו שם, גדוי לתוירה ואירו, לקחו את המצוינים, הכניסו אותם לשיחה לבי סברום בכל המועד פסח. זה היה נקרא, הבחורים המצוינים. הוא אמר, הוא כותב, שהם נכנסו, הוא היה צריך להגיד איזה שיחה להם, הוא מסתכל עליהם, אמר להם, בלי להסביר שום מילה, קינדר לאחיות, חוות גזוג דאגודה, בחורים יקרים, הרי ודאי אמרתם תאגודה, הוא התחיל להגיד להם, בלי להסביר מילה, אמרתם ודאי תאגודה, מה כתוב שם, ותרבי, ותגדלי, ותבואו, ותבואי, בדי אדוין, שודיים נוחוינו, סורך צמח, ואת ערם ואריו. הוא כותב שם שהוא לא הסביר להם מילה, אבל הם חיפשו בלטה איך לקבור את עצמם. שהם הבינו, ותרבי, ותגדלי, בחורים הכי טובים, ואת, ערם ואריו. לא הוסיף שום פירוש. אז היה, הכוונה היה ברור, וזה, הוא כותב שם שישאיר אותם, נהיינו חברים. במקום אחד הוא כותב שזה ערך שעה. אז, אבל אחר כך הוא אמר להם, או בבוסי ואיתם, מה המשיך לבלה גודם? מה הוא ממשיך הלאה? מה הוא ממשיך הלאה? גם בלי להסביר. אמר להם, מה הוא ממשיך אבל הלאה? ועבר עלייך וערך, והנה מזבססס בדמייך, ואוי מלך בדמייך חיי, ואוי מלך בדמייך חיי. הוא לא הסביר מילה, אבל הם הבינו טוב, אמר, שאם יש רק מזבססס, אם הוא רק לוחם עם עצמו, אם הוא רק מתבסס, עקבה בדמייך חיי, בדמייך חיי, בכזה דם אפשר לחיות, בכזה דם צריך לחיות. זה העיקר, לא מחפשים לך להיות מלאך, מחפשים לך שלא תהיה באימה, תתעלה מבאימה לאודום, זה אומר, או חשלו לך מטוף פטס, כל יום אפילו בקצתות, אבל להתעלות במשהו, להתעלות במשהו, ומויס אודום מנה באימו, אוי, ההבדל בין בן אדם לבין אמה, רק כמו שיכול להגיד לא. השינה ברוב, כותב בזמנו, התחיל כנראה הכלי רכב, אז אמר ש... בזמנים קודמו רחבו על מה? על הסוסים, על החמורים. למה? כי הבן אדום רחב על הבאמה. למה? כי הם היו במעלה יתרה על הבעלי חיים. אבל בזמננו, הוא אומר, נוסעים על רכב, על דוימם. למה? כי הוא כבר לא יותר גבוה מהבעל חי. הוא כבר לא יכול לרכוב עליו. אומר דברי יחזקאל. לכן אתה צריך לרכוב רק על דוימם. אה? היה משריר בימי הספירה, לרכוב על הבעלי חיים. אה? לקנות סוס ועגלה. לרכב על הסוס, אוי, איך הוא שאל את הרבה, אומרים כל יום שלא יסעני גוי, שלא יסעני עובד, שלא יסעני אישו, למה לא עושים שלא יסעני באימה? אז הוא ענה לו מחשש, ברוך לבת עולה, מה מויסר עוד מן הבאימו? אומר, תרס יסעו בסזויו, מה מויסר עוד מן הבאימו? אוי, ההבדל בבן אדם לבאימה רק אם הוא יכול להגיד לא, יכול להגיד לא, ללב לא, לעין לא, יכול להגיד לא, זה הימי הספיר אמרו, חשבו לכם בתוף פיטס. אוי, מה מסעיר למחל באמש, תהלך ורחית למחל עודם, נתעלות מבאמה לאדם, אפילו בקצתות, כל יום בקצת. הגמור מספרת על רבי יהודה נשיאה, רבי יהודה במנדורים, שהיה צריך את המגבת על הראש, מפסח עד עצרת, מארבע קויסס, להחזיק את הראש, אומרים שזה הרמש, שבין פסח לעצרת צריכים להחזיק טוב את הראש. להתעלות מבאים אל האדם. להחזיק ראש. אומר אביי, הגמור במנוחה סמחבוב. אומר אביי, הם מצלמים ניויים, הם מצלמים נשבויה. רק צריכים לספור ימים ושבועות, כן? כל יום סופרים שהם ככה שבועות. הוא אומר שמצווה שתסכם קצת בסוף השבוע, נו, התרוממת, מה התרוממת? כל יום, כל שבוע, מה, התעלית משהו? תסכם קצת. התעלות, זה הימים האלו שצועק, איסאלוס, וספרתם לוחם ממוחס השבס. הוא אומר, יש ספירה, מאזן, שבעל העסק סופר פעם אחד, ביחד עם הפועלים, הוא עושה מאזן רווחים נגד הפסדים.
אבל כמובן שלא דומה כאן הספירה, המאזן של הבוס לסחיר. כי הבוס, כל ספירה כאן, לסחיר לא, לא נוגע לו התוצאה, כך או כך. הוא עושה מה שצריך, צריך לעשות סופר, סופר. אבל בעל הבית, הוא סופר עם הלב, הוא סופר. הוא יודע שכל רווח או הפסד קובע לו את הפרנסה לכל השנה. אז התורה אומרת, וספרתם לוחם, שכל אחד תסתכל על הספירה, שזה נוגע אליו. לוחם זה לנבחי הנפש שלו. וספרתם לוחם, הספירה יהיה לא כמו של השכיר, כמו של הבוס, שנתאהר, להתקדש, להתעלות. וספרתם לוחם. זה פעם הרב בורדיאנסקי, רבי צוקי רוחם בורדיאנסקי. הוא שישיב איזה כל תורה. אז הוא סיפר שהוא שמע פעם מנהג מונית, שהוא סיפר לו, מסיח לפיתומוי, סיפר לו שפעם היה טיול ברחבי הארץ עם קבוצה, והם ישנו איזה לילה באיזה שדה תחת כיפס השמיים, ולפנות בוקר הגיח נחש גדול ומסוכן לשדה, והוא לפף את אחד החברים סביבות גופו מכף רגל ועד ראש, והוא התערר מהשינה בבעלה, וצעג שעגות אדירות, גודל הפחד, אתם יודעים מה זה, נחש מסביבו? אוי אוי אוי, נחש סביבו מכף רגל ועד ראש. כל הקבוצה התעוררו משנתם, והראש הקבוצה היה מצויד באקדח, אז הוא החליט להיות שצריכים להציל את כל הקבוצה כאן מסקונס נפושס, סקונס מובס. אז הוא החליט שאם ברירו צריך לראות יריעה אחת בראשו של הנחש, אפילו שהוא ידע שאם הוא זז כאן סנטימטר, אז הוא הורג את הבן אדם הזה גם, אבל צריכים להציל את כל הקבוצה. אז הוא החליט לראות יריעה בראש של הנחש. וככה הלך לעשות. אפילו שידע שסכנת נפשות, חייבים להציל את הקבוצה. אחד מבני החבורה שם, היה שם יותר רמיץ. אז הוא ביקש ממנו, תחכה דקה, והוא התקרב אליו, לזה שהיה נחש סביבו, התקרב אליו, וצעק לו, תגיד אחריי מילה במילה, שמע, ישראל, השם, אלוקינו, השם, אחד. וראה איזה פלא, איכשהו גמר להגיד אחד, זה ששכב ממנו, מיד ציווה והנחש את עצמו מטה מטה, ירד מגופו של האיש, נס ונמלט משם, אבל היו דימוי סוירו ושמחו. מיד. מויר די גמייס. ככה הוא מסיח לפי תומוי, הנהג מונית לרב בורדיאנסקי. שואל הרב בורדיאנסקי את הנהג מונית, מה עשה החבר הזה, זה שהיה עליו הנחש, אחרי כזה נס גלוי? אמר לו הנהג, הוא מיד חזר בתשובה, הוא היום מחשובי התלמידים בישיבת אור החיים, כידוע הישיבה גבוהה לבעלי תשובה. שאל אותו הרב בורדיאנסקי, ומה איתך? איך אתה נשארת ככה? שואל את הנהג מונית, איך אתה לא שינית? הרי כולכם ראיתם את יד השם בעליל, איך שהוא אמר, ענה לו הנהג, כבוד הרב, הנחש אבל לא היה עליי. אבל הנחש לא היה עליי. צעק, זה ככה נראה העולם. הוא אומר, הוא סיפר את זה אחר כך לרב שולם שבדרון, ורב שולם התחיל לצעוק בזה, בסיפור הזה התחיל לצעוק, שבן אדם יכול לראות גילויים נפלויים, כל נפש שישנה באבל הטבע, יכול לראות את בוי רוילם, לא ראית, שמה ישראל, השם אלקין, השם אחד, היה כאן סכנת נפשות, הנחש לא זז, פתאום התחיל לזוז, פתאום, אתה רואה את בוי רוילם, אבל אם את לא יספרתם לוחם, אז תגיד, הנחש לא היה עליי. אם אתה לא תבין, הקדוש ברוך הוא מדבר, מדבר לכל בן אדם מדבר. אם אתה תבין ימי הספירה, אתה תבין שהדברים נוגעים אליך ממש. וספרתם לוחם, שאתה תשנה את הדרכים. תתחיל קצת אקשן פארק, אקשן עם היצר הורי. אקשן. מה זה אקשן? תספור את ימי הספירה כמו בעל עסק שמרגיש בעסק הזה. אמר המשיק, במניין המצווה, זה אצלו מצווה שין זיין, ספיר זה סוימו. במניין המצווה של המשיק, למה? יש מניין המצווה של, איך ספרים, המניין המצווה של המשיק זה שין זיין. כידוע כמה מצוות יש, תרייג. אם זה מצווה שין זיין, יש 306 לכאן, 306 לכאן. אז הוא המרכזי האמצעי, למה? כי הספירה שזה קדושת החיים, זה האמצעי המרכזי, שזה מנענע את כל המצוות.
מנענע את כל המצוות, מזעזע את הכל, להתעלות מבאים אל האדם. להתאהר. ואחי וראי, אהובה ידידה. להתאר זה התנופו, כתוב הרבה, תנו פה, לתאר את הפה. תנופו, אימר התנופו. לתאר את הפה. מתנופו, להגיד מילה טובה לשני. כתוב השבוע בפרשה, אמור על הכהן בני אהרון, ואומרתו עליהם, לנפש לא יתאמו בעמוב, כי אם, נשארו יקרוב אלוב, לאימוי ולאוביב. למה כתוב האמא לפני האבא? למה כתוב האמא לפני האבא? אומר האבן עזרא. וטעם שהזכיר אמו קודם האב, כי הזוכור חי יותר מהנקבה ברוב. על פי רוב, הזוכור, האבא חי יותר מהאמא, ולכן כתוב קודם שמותר לו להתאמה לאמא, ואחר כך לאמא, לאבא. למה? כי על פי רוב, האבא חי יותר מהאמא. כולם שואלים שבהמשך הפסוקים כתוב אצל כהן גדול, כהן גדול כתוב שאלצו לו להתאמה לאבא ואמא. איך כתוב הפסוק? על כל נפשו אסמס לא יאובוי, לאוביב ולאמא לא יתאמו. למה כתוב האבא לפני האמא? לא אמרת שמה שעל פי רוב האבא חי יותר מהאמא? למה כתוב כאן לאוביב לפני לאמא? מסביר מרדיק, תשמעו טוב את התשובה. תשמעו טוב. הגמור אומרת בראש השונו יתחס, רבי ואביי מבייס אלי כאוסו. הם הגיעו מבייס אלי שכידוע לא האריכו ימים בבייס אלי. היה גזר דין שיש עם השבועה שימותו צעירים ומתו בני 18. רבי ואביי הם כן האריכו כמה? רבי עסק בתורה, הוא חי כמה? 40 שנה. אביי עסק בתורה ובגמילות חסדים, לכן הוא חי 60 שנה. מה זה אומר? שחסד מאריך ימים ושנים. עכשיו ככה. הגמרא מספרת, כולם זוכרים, את הגמרא במקס י' א', שהאימא של הכהן גדול הייתה מספקת אוכל, מים ומזון לרוצחים. למה האימהות של הכהן הגדולים הביאו מים ומזון לרוצחים באורי מקלות? למה? כדי שלא יתפללו על בניהם שימותו. כי הרי הרוצח נשאר ברי מקלט עד מותו הכהן הגדול. כדי שהרוצח לא יתפלל על הכהן גדול שימות, לכן האימהות של כהנים גדולים היו מספקות מים ומזון לרוצחים, היו מביאים, האימהות של כהנים גדולים עושים חסד. אז אם ככה הם מאריכים ימים, לכן כתוב שם לאביו ולאמו לא יתאמה. לכן כתוב שם אבא לפני האימה, אפילו שהאבן עזרא אומר שעל פי רוב, על פי רוב אבא חי יותר מהאימה. אבל למה אצל הכהן גדול כתוב קודם לאביו לא יתאמה, לאביו ולאמו לא יתאמה? כי הריות שזה אמא של הכהן גדול, ואמא של הכהן גדול הייתה מספקת מים ומוזן לרוצחים, אשר על כן, האמא חיה יותר, מאריכה ימים ושנים. סיפר הגבי של הגאון הקודש רבי מאיר אבוחצירא. הנהג שלו, הבן שלו בבא סאלי, הוא פעם נסע עם רבי מאיר מעיר לעיר, ונסע לפניו איזה מסעית גדולה עם משקעות. כל המהפכיות, תכווס. והוא אומר לפתע, הוא אומר רבי מאיר פקד עליו, שיתקדם וייסע לפני הרכב הגדול. שיתקדם לפני. ואפילו שהיה נראה הדבר כמסוכן, אבל רבי מאיר אמר לי, מיד עקפתי אותו. ואז קפץ הנהג של הרכב הגדול, וצעק עליי בקולי קולות, איך עשת פניך לקפוץ לפניי? והוא קצע גם על רבי מאיר, אתה רב בישראל, זו התנהגות של רב. כשהוא צעק צעקות, רבי מאיר ישב בשלוות הנפש, וכשהוא אמר לצעוק, רבי מאיר אמר לו, אני מאוד שמח, תביא לי פחית קולה. והנהג שזעמו וקצפו עדיין לא שקטו ונרגעו, הוסיף לצעוק עליו, לא די שסיכמת את חיי, עוד רוצה לבקש ממני כזאת? אבל הוא הלאה, בקשר ממנו, אני צמא, אולי אתה יכול להביא לי פחית קולה. הוא דפק, טרק לו את הדלת, ועלה למסעית שלו.
ואחר כך אומר, לא עבר כמה דקות, והרכב הגדול התהפך, התדרדר לתאום, והנהג מת על המקום. אמר רבי מאיר, הנהג מספר שרבי מאיר אמר לו, שכשראיתי את הרכב הגדול לפניי, ראיתי את המלאך המובס רוקד מעל ראשו. ורציתי, ולכן אמרתי לך בדחיפות לקוף אותו, רציתי לזכות אותו בצדוקת עצל ממובס. ואני זכות אותו בצדוקת עצל ממובס, אבל מה אני יכול לעשות שהוא לא רצה? רבו ישראל, כל אחד להיזהר השמירות מדרכים, לא לעקוף אף אחד, כי היום אין רבי מאיר, אין מי שרואה את מלאך המובס, שיהיה זהר לא להרוג אנשים, כי לא רואה את המלאך המובס. אבל ללמדנו מה זה כוח של צדוקת עצל ממובס. וואו. מה זה כוח של צדוקת? מחר בערב הירוצייט של הרב הקודש, רב שיילה קרסטירה, נספר, הרב פראגר היה נכד של המרמשיק, אמר שהוא נכנס פעם לבית של רב שיילה, הרבי אמר לו, רב שיילה אמר לו, עכשיו תרצתי תירוץ אחד על שבע קושיות. שאל אותו, איזה שבע קושיות? הרב פראגר היה גוי נוילום. שאל אותו, ימתין שיגיד לו את הפלפול הארוך. אז אמר לו רב שיילה, נכנסתי לנו עכשיו יהודי, ואמר שיש בבית שלו שבע נפשות שמקשות בחוזקה את הקושייה וכי תאמרו מה נאכל. לקח שיילה 200 רניש, וישבתי לו בבת אחת שבע קושיות בתירוץ אחד. $200? מובא בספר, מאיפה סדור? מה זה? איפה שהם? איפה שהם הכניסו? איפה שהם השקיעו? הימים האלו זה הרי כתוב, שלא נוהגו כובעית זה בזה. נדעת מה זה כובעית? לנהוג כבוד אחד בשניים. את הסיפור הזה, הגויין רב חיים מורי פריינט, חברי העיד, חבר בזדן של העיד, אז הוא אומר שהוא שמע את זה מרב מאיר אלפנט, ורב מאיר אלפנט היה אז בשס מייס. הוא שמע את זה מאחד שהיה אז בשס מייס בחדר. רב שיילה קרסטירה היה מאוד מכבד את הבנשקים, בני האדמו"רים, למה? כי צריכים לרחם עליהם, האבות לא משאירים להם פרנסה חוץ. ומאלה, סיין נחס עלינו, אין להם עבודה, ומה יהיה עם פרנסה, כסף מנולו. והיה מאוד מרחם עליהם, היה נותן להם כסף. הגיע איזה בנשק, שרב מאיר אלפנט היה אז בחדר, רב חיים מורי פריינט שמע את זה ממנו, הוא ישב אז בחדר. רב מאיר היה שם בחדר. היה איזה בנשק שמתי שהוא היה מגיע, הוא נתן לו 200 רניש. סכום יפה, צריכים לעזור להם. היה בנשק. נתן לו 200 רניש. היה פעם שרב שיילה נתן לו 100 רניש. והוא קצף, אני לא מבין. אתה נותן לי אבל תמיד 200, למה הפחתת? כאילו מהמשכורת. אמר לו רב שיילה מתוך הנובי פשוט, הוא אמר לו שלאחרינו היה שריפה בבית מדרש שלו, ידוע בשנת תרפ"ה, היה לו שריפה גדולה בבית מדרש. צריכים לבנות את זה מחדש. ובניין הבית כרוך בהוצאות רבות. המצב קשה, לכן נתת לך רק מהרניש. אז הוא צעק עליו הבנשק, ואני לא מבין, מי שמע כזאת? אתה בונה בית מדרש על חשבוני? אמר לו, אז דקה תחכה. הוא נכנס לחדר והוסיף לו עוד 100 רניש. מישהו אחר בשביל המילים האלו היה לוקח לו את 100 הראשונים, כן? אבל הוא הוסיף לו עוד 100 בגלל שהוא צעק. רבי ישראל, זה היה רב שיילה. אתם יודעים מה זה? על המציב, הוא אמר לכתוב לו, כועס מעולם. לא כעס מעולם. נור נורס. אחד צועק, אתה בונה בית כנסת על חשבוני, והוא מקבל על זה עוד 100 רניש. מיודיק. מישהו היה איזה בנשק שהגיע לרב שיילה, הוא היה תלמיד חוכם גודל ממקובל מפלג, והוא ראה איזה ציבור גדול נכנס שם לרב שיילה, התעוררה איזה קינה בליבוי. אז אמר לרב שיילה שרוצה להטיב עם, הוא רוצה ללמד אותו קצת את סויד האויצי, את חוכמה סקבולה, שיר השעשים מסקדוישים, ללמד אותך איך לקרוא קוויטלך על פיסוד האותיות.
איך לתקן את האדם בקוימו שלימו? אמר לרב שיילד, שמע, אין לי עסק בנסטורס, אני יודע דבר אחד. יש כזה דבר בשמס, יוד במילויוי, שנכנס אל היהודי, ונותן לו קצת מזוינס, וקצת יש, אז נהיה יוד במילויוי, הוא מתמלא. הוא היה רעב לפני כן, עכשיו הוא מלא. מלא, הוא כבר מרגיש טוב. זה סויד מילוי שם הוויה בניסח קרסטיר, הוא אמר. למלות את היוד במוזן מקשן, מה הפירוש? הוא אמר לו, שידוע שאריזל אמר שבאות יוד עצמו יש בזה שם הוויה. למה? כי יוד, תמלא את היוד. יוד במילואו, יוד ווב דלת, זה 20. יוד זה 10, ווב דלת זה עוד 10, זה 20. ועל היוד יש 3 טאגים, אז זה חוב ג' ביחד עם 3 אותיות, חובוב. אז היהודי עצמו זה שם קודש, הוא אמר. יהודי עצמו זה שם קודש. אני עושה ממנו קוי משלימו, נותן לו לאכול ולשקטות וכמה מטבעות בכיס, ומתמלא היוד במילואו עם ראש ודרגלו. וסויד שם. אבל ניסוסך מביא שממתס ימי הספירה, ולב טוי גמטריה ממתס, שזה הימים האלו, ללב טוי ולשני. ובברום גנחובסקי אמר, פעם בשיחה, הוא אמר, סיפר משהו, הוא לקח מזה מיד איזה לומדס, שמעו טוב. אמר שפעם הגבי של רב שיילה קרסטיר, רצה לראות קצת, מה הולך שם? בחדר, ידע שהולך שם מופצים. אז שולח יודוי בקיר. עשה חור בקיר, חור קטן, מסתכל דרך עין, מה הולך שם? והוא רואה איך זה נכנס איזה יהודי לרבי, רב שיילה. יהודי נבח נבח, למות סבל. והוא מונה בפני הרבי את כל הצרות שלו, אחס לאחס. ובסוף הוא אמר לרבי, שאין לו מה לעשות כל כך הרבה צרות, ואין לו מה לעשות רק לסיים את חייו, וחסלת פרשת הצרות והיסורים, לסיים את החיים. אמר רב אברום גנחובסקי, מה כל אחד היה עונה על זה? חס וחלילה, אסור לעשות את זה. מה בדיוק שנדע, שיגץ, אסור לדבר ככה. איך אתה השתבשת לגמרי הדעה שלך? אבל לא ייקח אוי סדרקו של הרב הקודש, שפשעי לרחים אוי. רק מה הוא פתח פי ואמר למר נפש, אמר, הוא שאמר לו, הוא חושב להתאבד, הוא לא יכול. הוא לא יכול, הוא רוצה להתאבד. אמר לו, שפשעי לי, רעיון נפלא. אבל להיות שזה דבר גורלי, בוא נעשה את זה ביישוב דעת, שיהיה בצורה הכי טובה. אמר לו, רב שיילה, כעצה ראשונה כנראה שאתה גם חשבת אולי, לעלות על הגשר מעל הנהר, ומשם לקפוץ לתוך הנהר, ככה תיפרד הנשמה במהרה מהגוף. רבי, באמת על זה חשבתי, בדיוק. ועל זה חשבתי. אמר לו, רב שיילה, אני חושב אבל שזה לא יצא כזה טובה, למה? כי הימים האלו, ימי החורף, ימי הנהר, קרים מאוד. ואם זה לא ילך לך, אם אתה לא תמות, תישאר שם בקור, השם ישמו. זה קור נורא. אם זה לא ילך לך, זה יגפר לך. אמר לרב שיילה, בוא נעבור לאיזה רעיון. חשבתי עוד רעיון. מה? אולי לעלות כאן על גג הגבוה, הכי גבוה שם, של 10 קומות, ולקפוץ. רבי, על זה גם חשבתי. כן, זה רעיון. מיד לעלות לשם. וזה רעיון שמיד יתראה עם אבו יוסף השוכנים למעלה בשמיים. לא, זה לא יארוך זמן, זה יקר. כן, רב, על זה חשבתי. אז אמר לו, רב שיילה, באמת זה היה רעיון יותר טוב, אבל כאן יש חשש אחר, אומר, אני מפחד שכשנופלים מכזה גובה, יכול חס וחלילה להתרסק האיברים, וזה לא מכובד. לא מכובד לכזה יהודי כמוך, זה יהיה אופן לא מכובד. צריכים לעשות, תשמע, זה דבר של פעם בחיים, צריכים לעשות את זה בצורה נאה מכובדת. תן לי שבועיים, אני רוצה לחשוב על זה טוב, איך לגמור את הסיפור בצורה נאה ומכובדת, מה שכתוב בגמור הברואה למיסי יופ. הגמור אומרת, אהבת לרח, גמור הברואה למיסי יופ, אבל... אמר רב אברום גנחובסקי, אני לא צריך להסביר שהוא לא חזר עוד שבועיים. למה? אמר רב אברום גנחובסקי, למה? כי הוא היה הראשון רב שיילה שהיהודי הזה הרגיש שהוא מרגיש אותו. מישהו היה צועק, למה אתה אומר ככה? מה אתה נורמלי? השתבשת, אתה משובש. אז הוא רואה שהוא גם לא מבין אותו. אם היה אומר לו ככה, הרב גם לא מבין אותו, אז היה הולך ועושה את זה. היה מפיל את עצמו. כאן הוא ראה רב שיילה מרגיש אותו, מבין אותו. וככה הוא ירד אליו לתוך תוכחי הבעיות שלו. הוא הרגיש שמישהו נושא איתו את הסבל. וזה מה שעצר אותו.
זה מה שעצר אותו. הוא הרגיש, פעם הראשונה בחיים הוא הרגיש שאחד מבין אותו ואת הקשיים שלו. וממילא שבה אליו רוחו לאט לאט יצא מהר הצרות למקום הרווחה ושמחה. הוציא מזה רב אברום גנחובסקי, תשמעו טוב, גאון ישראל היה גאון, הוציא מסיפור את המסר, את המסר האחד, אמר ככה. לי לימד הסיפור הזה, הוא אמר, שאם תראה את החבר שלך, עושה את הטעות הכי חמורה. אך אם זה בענייני גוף או בענייני נפש, ברוחניות או בגשמיות, בדברים הנוגעים אליו או לדורותיו, ואפילו כשהדברים נוגעים לגבי הרבים, עושה את הטעות הכי חמורה, אין טעות יותר חמורה מלהתאבד. אל תגיד לו, אסור לעשות את זה, זה לא ככה. תרד אליו, תגיד לו, אל תגיד לו, טועה אתה, תיכנס למוח שלו, תראה לו שאתה מבין את דעתו. אתה מבין את דעתו בתחוכמתו המשובשת. אתה מבין את דעתו. אתה מבין את חוכמתו. רק נראה לך שעדיף כך וכך. וככה תוכל להשפיע עליו. כי אחרת הוא יגיד שאין בן אדם בעולם שמבין אותי, עבדה תקוותי, ואז תוצאתיו מי ישורנו. לא צריך להסביר היום בדור שלנו. תגיד, תדבר, הוא לא מבין הבן הזה, הוא לא מבין אותך בכלל. הוא לא מבין אותך. הוא לא מבין מה שאתה מדבר. תרד לדעה שלו. אל תגיד לו, זה לא נכון מה שאתה אומר, זה לא נכון. אין כזה דבר מילה לא נכון מה שאתה אומר, אומר רב אברום גנחובסקי. תגיד, אתה מבין אותו? אתה מבין אותו? אבל יכול להיות שעדיף כך וכך. אפילו בטעות הכי חמורה שהוא אומר. כי אין טעות יותר חמורה מלהתאבד. ותראה איך שרב שאר אלה הציל אותו. אומרים לעזר גדולים על הקטנים, הם מדברים מחינוך. לעזר גדולים על הקטנים. למה בדיוק כאן לעזר גדולים על הקטנים? מה בדיוק כאן? אומרים, החינוך זה על כל דבר. כל דבר צריכים לחנך. אבל כאן יש דרך איך לחנך מתומס קויאני, מה? אתה אומר לבן אדם, את זה אסור לנגוע, זה מקצה, זה מקצה. זה אסור, זה אסור. אבל כשיוצא לוויה למשל, לוויה, והילד שואל, לא מבין, למה אסור לי לצאת? למה כולם מותר לצאת ולי אסור לצאת? מה אתה עונה לה? כי אתה קויין, אתה חתוק קשוב ממשור זה אליון. משור זה אליון. תראו את הרוחיים הקדוש, מביא את המדרש, שאין נוי אלה משום משורס פני המלך שיצא למת. אין נוי, כי אתה משורס אלה, אתה חשוב. אומר, ככה תחנך את הבן, זה לעזר גדול למה לקטנים. לא, אסור ואסור, תסביר לו כמה אתה חשוב, ולכן זה אסור לך. כמה אתה חשוב, אתה ילד קדוש, אתה תגדל גודל. ברגע שקודש כאילו זה יתקיים ויתקבל בנוימן בלבו בסורקים ויעשה שורש לצמיח פרי קודש אילונים, האוי לכם מדרך ישראל לסובו. לפני מנחם הגיע מגיד שיר, הוא היה מגיד שיר בשפה סמס. אברך, אבל בחודש אלו תשרי יצא לעשרגים. נסחר בעשרגים, היה צריך כסף לחתן. אז הוא יצא פעם לפני מנחם ואמר לו, צריך ברוכה עכשיו יצא לעשרגים. אתה בעשרגים? אתה יוצא עכשיו לעשרגים? אמר לו פני מנחם, אתה יודע, לא רק בחודש שלישי, כל השנה אתה מתעסק בעשרגים. מה פירוש? אמר לו, בחורים יקרים, נשומס תאירוס, שצריכים להתעסק איתם בזעירוס, בשמיר היסיר, בטרת חשיבות ודקדוק לא פחות מההתעסקות עם האתרוגים. כמו באתרוגים, ככה בחורים. יש יותר טובים, יש פחות טובים. זה הכלל, סוחר טוב ובקי במלאכה, כשהוא יודע ומכיר על האתרוג בלטל, אתם יודעים מה זה בלטל? זה כינוי לקטם מסוים הנמצא הרבה על האתרוקים. אז סוחר שהוא טוב ובקי יודע איך לגרד ולהסיר אותו. אם מגרדים במומחיות, עושים איזה יופי של האתרוק. אבל מי שלא מכיר באומנות, הוא מגרד מדי חזק, הוא פוסל את האתרוק עד שאי אפשר לתקן. אותו דבר בחור. בחור, אם נמצא איזה קטם, אחד שמומחה לגרד את זה, אז הוא עושה, הופך מהבחור ליופי של אתרוג. אם הוא מגרד בלי לדעת איך, יכול לפסול את האתרוג. יכול לפסול את האתרוג.
איך אמר רבי יוסף חיים זוננפלד, שאחד שנכנס לסנדלר, הוא דורך שם על אורות המצויים, הם פזורים על הרצפה, אורות עם עין. אחד שנכנס לנגר, דורך שם על שערי חתיכות עצים שנפלו על הארץ. אותו דבר אצל כל בעל מלוכה ומלוכה, אצל זגג, על זכוכית, אחד שנכנס אותו המטריר, הוא עלול לדרוך על נשומס גדוישס. אחד ש... מאוד צריך להשגיח על כך. נדעת איך הפשעה אלה היה. נעזר גדולים על הקטנים, להגיד להם שאתה חשוב, אתה גדול. אתה חשוב, אתה גדול, ככה תחנך אותו. זה ייכנס. כמו שאומרים אצל תומס כהנים, אתה חשוב, לכן אסור לך לצאת ללוויה. אתה חשוב, תרומם אותו, תגביע קרנו. ידעו אצל רבי יוסף חיים זוננפלד, היו צריכים לפטר פעם מלמד. והמלמד הכנס לרבי יוסף חיים ואמר לו, אין לי לחם לאכול. אמר לו, מה אתה רוצה לאכול לילדים? מה זה יותר חשוב? לאז ירגדו אלם על הקטנים. לאז ירגדו אלם על הקטנים, יש מושג שההורים יזהרו, זוהר הרקיע, שכשאתה תהיה חם, אתה תהיה חם, זה ישפיע על הקטנים. לא, זה אסור, זה מותר. תעשה את זה בחום, בחמימוס, באהבה. בחמימוס, באהבה. איזו מטבע של אברהם אבינו. זוקן זקנו מכאן, ובוכו פסולו מכאן, ככה אומר את הגמרא בברכה מצדיק זין. איזו מטבע של אברהם אבינו, זוקן זקנו מצדיך, ובוכו פסולו מצדיך. שתדע, שבאותו מטבע שאבא התנהג, גם הבחור התנהג. אתה שאף פעם לא תבכה, אתה לא יכול לדרוש מהבן דברים שאתה לא עושה מעצמך. לא ייתכן שאתה תעשה כל כחול העולה על רוחך, ואתה תגיד לבן, כי אין לו לבן אלא מה שאין אברס. הוא רואה, אני מקווה שהבנים לא ישמעו אותי, אבל ההורים צריכים לדעת שאתה לא יכול, לבקש מהבן, להגיד לו ככה, הוא יראה אצלך הפוך. איך רבי ינקה לגלינסקי סיפר, שהיה איזה גוי שהוא היה עני. הוא היה לו איזה חבר יהודי, החבר עושה כסף, איך? מקבץ נדבות. הוא החליט לעשות כמו היהודי, התחפש כמו יהודי. נכנס לשטיבלך ואסף כסף, ובאמת יצא עם כמה לירות כל יום. אבל הוא ראה פעם שנכנס אחד, והוא דפק על הבימה, הוא אמר שהוא גר צדק, ובממחס מקועים הוא יזטוי רו יזירו ואהבתם מסגר. אז כולם זרקו לו לא מטבעות, אלא ניירות של 20 שקל, של 50 שקל, לפעמים של 100 שקל. אז למחרת הוא גם הלך לשטיבלך למקום אחר, ואמר לך, בואי סי, יש לכם כאן הזדמנות של גר צדק. הגוי הזה אמר, הזדמנות של גר צדק ואהבתם מסגר, והוא גם קיבל באמת ניירות, קיבל ניירות. קיבל ניירות. אחר כך הוא נכנס לבית כנסת, והוא רואה ששם יש בן אדם שעונים לו סכמים מאוד מכובדים. למה? כי הוא דפק על הבימה ואמר להם, רבו ישי, אני נכד של הבעל שם טוב הקודש. לא נעונו סכמים מאוד יפים. אז הגוי הזה החליט, אני אעשה את שתיהם בבת אחת, אז יהיה סכומים הרבה יותר גדולים. למוחת הוא נכנס לבית הכנסת, הוא צעק, רבו ישראל, יש לכם הזדמנות של פעם בחיים לתת ליהודי שהוא גם גר צדק וגם נכד של הבעל שם טוב. מה הצחוק הגדול? כי אתה סותר את עצמך מני הרבה, אתה אומר, גר צדק, נכד של הבעל שם טוב? אומר, ככה נראה בן אדם שאומר לבן ככה, והוא רואה אצלך ככה. הוא רואה אצלך הפוך. הוא אומר, רק גר צדק וגם נכד של הבעל שם טוב. לאז ירגדו אלם על הקטן, שהוא יראה את זה אצלך. כתוב, אומרים שמסכתס אובויס, זה מדובר על מידס טויבס. למה קוראים לזה אובויס? כל איזה מידס טויבס, לא? כי החינוך הכי גדול למידס, שהוא יראה את זה אצל האבא. דוגמה אישית. מסכתס אובויס, שמדובר על מידס טויבס. מידס טויבס, איך מנחילים את המידות טובות, כשהוא יראה את זה אצל האבא. ולכן, אם אתם יודעים, זה מסכת היחידה, ששם כתוב כמה פעמים, הוא אויו אימו. הוא אויו אימו. שכמה שאתה את זה, את זה, את זה, את זה, את זה אומר, מה שהוא באמת, את זה הוא אומר.
עד אתמול עשינו ברכה, שנעשה את זה שנה הבאה, עוד הפעם בבריאות איתנה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שלא הכיסר בו אילום מכלום, וברו בוי, בריאו אסטויבויס ואילום אסטויבויס. כולם שואלים איפה נכנס כאן בריאו אסטויבויס. ברכה, ברכת האילנות. אמר, אתה מכניס את הבריאות טובות. אמר, תראה, אם אתה רואה אילנות טובות, חייב להיות שהיה כאן בריאות טובות, שישקו וזרו וישקו. אתה רואה אילנות טובות, בנים טובים, יש כאן הורים שידעו לשקוט את זה טוב, העיקר התפללו טוב, ישקו טוב, עשו למי זה טוב. כשיש אילון אסטויבס, יש כאן, היה איזה בריא אסטויבס. היה איזה בריא אסטויבס. והכל, שירא אצלך, אצלך, אומרים, כתוב בפרשס, ביירו, כולם זוכים, ולבוקור רוץ אברום, בהכנוס הסויכם, נכניס תורכים את המלוכים, ולבוקור רוץ אברום, ואיקח במבוקור רח ואותוי, ואיתן אל הנער, וימהר לעשוי סוי סוי. אומר הרשי, הנער זה ישמואל, ולמה הוא נתן לו כדי לחנכוי במצווס? אז שואלים, אם ככה, למה לבוקור רוץ אברום? למה לא נתן לישמואל לרוץ? למה הוא נתן? אומר, כי החינוך הכי גדול הוא שהוא יראה איך שאבא רץ. אחר כך הוא נתן לנער ואימהר לעשוי סוי סוי. כשהוא רואה את האבא רץ לדבר מצווה. אבא רץ לדבר מצווה. ראית על הבוקר רוץ אברום. אני זוכר סיפור שהיה לפני 45 שנה. אבא של אחד שלי יושב איתנו כאן בשיעור. היה יוסם. היה יוסם ויסים. האבא שלי זוכן לברוך, הוא חיתן אותו. הוא חיתן אותו. הבן שלו, אברך מאוד חשוב, יושב עכשיו כאן בשיעור. אבל כשאבא התחתן, זה היה ביום חופוסוי, היה יוסם, הייתה יסים, הוא ישב ביום חופוסוי, אז באמצע תהילים. אני זוכר שהאבא זוכן לברוך, הוא רץ אליו, הוא לא ידע איפה למחרת החתונה, מה עושים קשה ברוך. לא היה, בזמן, לא היה, הוא רץ אליו להגיד לו שאני הולך מספר לעשות שיהיה ברוך. הוא עשה, הוא אבא זכן לברוך, עשה של השיהיה ברוך, הוא, מי לא היה שם? תחביין כלגלי נזכה, הכל, עשה לו, אני רק זוכר, נזכר עכשיו, איכשהו חזר אז הביתה, ואמר לאמא לא ישולם, היי, ברוך שמחי יגבי נעיד, נהיה צכם את השתל נדבן. עכשיו, ואז הוא נעמד להתפלל. אז הוא נעמד להתפלל. ולבוקר רוץ אברום, רואים, כשבן אדם חי ממה שעשה, כשעושה טוב ליהודי, לא, צריכים לעזור לו, מה יהיה, כשהוא חי, חי בן העין. ולבוקר רוץ אברום. לא כמו שאומרים שם, כתוב בפרשס לך לכו, רשי אומר שם, בנברכי בחור כל משפחו ישרדומו. רשי אומר, אודום אימר לבנוי, תהי כעברו. אומרים בדרך צחוס. שהאבא אומר, אודום אימר לבנוי, תהי כעברו. אני אהיה תרח, אתה תהיה כעברו. כשהוא רואה אצלך ולבוקר רוץ עברו, שיראה אצלך. הוא רואה אצלך את הברן, הקלבר מארצות הברית, שיהיה לו רפואה שלמה. הוא אומר, השבוע בפרשה, ולא יחל אל זרוי בעמוב, כי אני השם מקדשוי. לפני שני. ולא יחל אל זרוי בעמוב, אל תחלל את הילדים שלך בעמוב, עם לשון גחלים עוממות. גחלים עוממות זה גחלים קבועות. עם הכיבוי שלך, אל תחבל את הילדים. תעשי איזה ברן. תעשי איזה ברן. שהילדים יראו אצלך איזה ברן. עוד איזה סיפור שהמור ידעו לסיפר, שהיה אצל רמות חייפה, החתן שלו רמות חייפה. יצא לו בשבת בבוקר, הוא התפלל שם, הוא התפלל בחדר על יד הבית הכנסת הגדול. והיו שם כמה מהילדים שלא ידעו ללמוד גמורה, לא ידעו אפילו איך הם מחזיקים גמורה. הילדים נחזיק את הגמורה אפילו הפוך, והם למדו אחד עם השני, כאילו לומדים. הם למדו שם, אסור, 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 אסור,
אזור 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 אזור. הוא בא אחרי התפילה, הוא סיפר את זה לשבר שלו, אמרות חייפה. רב דוי ויפה, רב דוי ויפה. משגיע של כבר חסידים, אורדם הגודל, הרמב"ן, נוקים. ולפני קידוש, רב דוי ויפה, אמר לפני קידוש, הוא רוצה לעלות אליו הביתה. אמר, אבא, זה בסדר, אפשר, למי? לאבא של הילדים האלו. הוא אמר לו, אבא, החתן שלו אמר לו, שבר, זה בסדר אחרי קידוש, לא צריכים למהר. לא, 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 כאילו ילדים יצאו לתרבוסו. הם יצאו לתר... רק אסור, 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 אסור. הם יצאו לתר בצור. ולא עלינו, קשה להגיד מה שהסיום באמת היה, הוא לא שמע על מה שמדברים עליו, והנביאוס התגשמה, לידה. לא יכל אל זרי בעמו, לא בכיבוי, תעשה את זה להזר גדול עם הלקטנים, עם חמימוס, עם חמימוס. אמרתי שהילדים אסור להם לשמוע את הסיפורים האלו, אבל שההורים כן ידעו, שעם חמימוס, עם מסיקוס, עם זויר לב, שהוא ירצה לחכות את המעשים שלך, שירצה לחכות אותך. איך היה פעם יהודי שהוא הלך ברחוב עם הילד שלו, הוא שמע ברחוב איך שאחד מוכר הבטיחים צועק, הבטיח אדום ומתוק, הבטיח על הסכין, הבטיח אדום ומתוק. זה היה ברחוב. הלך אחרי כמה רחובות, הוא שמע את הילד שלו, איך שהוא חוזר על הכל, בדיוק, בשיקר דלישני, בריאת תוספה. הבטיח אדום ומתוק, הבטיח על הסכין, הבטיח אדום ומתוק, בדיוק כמו שהוא צריך. עוד באותו יום, הוא עלה לרבא שלו, הוא בחר לפניו, אני מפחד שיש לה בן שלי נשמה פגומה, מה יש? אמר, אני לומד איתו כל יום משניות. לומד איתו משנה הבאה, הוא שוכח את המשנה הראשונה. שוכח מדקה לדקה. לא מבין, וכאן בדיוק את המילים, הוא חוזר ומשנן. כנסינוסו, אי אפשר להגיד מסיני, אבל חוזר ומשנן על זה. איך זה? הבטיח אדום ומתוק על הסכין, את זה הוא זוכר ואת זה הוא לא זוכר. מפחד שהנשמה שלו פגומה, הוא בכה. אמר לו, תירגע, תירגע, הנשמה שלו בכלל לא פגומה. זה שצעק הבטיח אדום ומתוק, הוא צעק את זה מקרב לב, הוא רוצה למכור את הבטיח, הוא רוצה כסף. אם אתה תצעק את זה מקרב לב, הוא יבין אותך גם. כאן אותך הוא שומע, שומע, אסור, אסור. יבין, אם אתה, בחמים הוא סלייב. יו. ימים האלו, כמו שאמרנו, ימים של התעלות, נסיים במה שהתחלנו, ימים של איסאלוס, מאודם לבהימה. שם ימים של איסאלוס, במידס, ימים של איסאלוס, אמר לי, הנכד של הנשיא בשולם, הוא הרב של סלונים בביתר, אמר לי בשבס קוידש, שהסבא שלו אמר, הנשיא בשולם, שהקריב את החיים למען סלונים. מה פירוש? הוא היה רם בישיבה בלבביץ', שם הוא קיבל 3 לירות, 4 לירות, הוא הגיע לסלונים ללמד, כמה, שם היה לו לירה או לירה וחצי, ואז היה דחקוס נוירו, הקריב את החיים לסלונים. לא צריך לידוע, הוא הקריב את החיים. אבל דבר אחד לא הקרבתי. את המידס לא הקרבתי לסלונים. הם היו צריכים להעיף בחור, ואפילו ידעתי שלסלונים זה יפגע, שילך סלונים, העיקר את המידות שלי אני לא אקריב. את החיים הקרבתי לסלונים, את המידס אני לא הקרבתי לסלונים. מידס מעל הכל. הימים האלו מידס טויבס. הימים האלו, אומר, ידוע אצל הרבי רבי יונס אייבשיץ. היה ויכוח בין הגויין הקודש, גויין ישראל לקדוש, רבי רבי יונס אייבשיץ. היה ויכוח עם הקוימרים. האם אפשר לאלף וללמד בעל חי להתנהג כאדם? דעת הקומרים הייתה שאפשר ללמד אותם. ורבי יוניסן, אפשר ללמד אותם להתנהג כמו בן אדם. רבי יוניסן אמר, זה לא נכון. אי אפשר ללמד אותם כמו בן אדם. בשביל הוויכוח הזה נקבע זמן, שאז הקומרים יוכיחו את דרכם, יוכיחו. כן? באחד הימים שלפני אותו זמן, זאת אומרת, היה צריך להיות ויכוח בין הרבי רבי יוניסן לעבדל לקומרים.
באחד הימים שלפני אותו זמן הזמין הקדוש ברוך הוא לרבבים הזה, היה לו קופסת טבק. ופעם הוא היה התעמק בתוירה, נכנס אכבר לתוך הקופסת טבק של הרבבים הזה. והם הגיעו שם, היה שם סעודה, והרבבים הזה לא שם לב איך שהאכבר נכנס לקופסת טבק כמה ימים לפני כן. וכשהגיעו שם לסעודה, והיה שם גויים רבים לסעודה שנערכה כיד המלך, ומי היו המלצרים שם? קצלח, חתולים, שלימדו אותם בהגיע רב אל הלך על שתיים כמו בני אדם, לימדו אותם להחזיק בידיים, זה רגליים הקדמיות, להחזיק שם בידיים מגשים מלאים במאכל ומשקה, וככה הלכו החתולים וחילקו את המאכלים מתוך דרך ארץ באופן מעורר פליאה, וזה מראה שמי צודק לחוירה? הקומרים שאפשר ללעלף אותו. באמצע הסעודה, פתח רבי יונסון את קופסת הטבק להריח בה. והנה יצא העכבר מבית האסורים, והוא התחיל לרוץ ברחבי היכל, והחתולים המלומדים ראו את העכבר, שנו נפשם, שכחו ברגע את כל מה שלימדו אותם, ועזבו את הכל, הפילו מעל ידיהם את המגשים, הכלים נשברו, המאכלים נמסו, והם התחילו לרוץ בטירוף אחרי העכבר הקטן, ובזה הוכיח הקדוש ברוך הוא את צדקת דבורוב של הרבי רבי יונס. ידוע הסיפור הזה. למה סיפרתי את זה? הגמור אומרת בעירים פי סמך אי, ידוע הגמור אומרת, אודם ניקר בקויסוי ובקיסוי ובקסוי. מה הפירוש? ופשטס הפשט, אם אתה רוצה להכיר בן אדם, אם הוא עבד על המידה שלו, אתה תראה בקעסו, בקיס, בקויסוי, שם תראה אם הוא יודע לעבוד על המידות או לא. אבל אפשר להסביר משהו אחר גם. שהימים האלו זה הרי ימים של התעלות כדוב, בימי או אימא מבהמה לאדם. בישלוי של דבורים עוד אום ניכר. מתי ניכר שאתה בן אדם ולא בהמה? מתי הימים האלו אתה רוצה לדעת אם אתה התעלית? בדברים האלו, בקויסוי זה בטייבס, בקיסוי, בקעסוי, במידויס. אז בזה עוד אום ניכר ניכר שאתה בן אדם ולא בהמה. בזה ניכר, הרי הימים האלו אמרנו ישאלויס מבהמה לעוד אום. להתעלות מבאים אל האדם, בשביל שדבורים אודם ניקר, אם כשמגיע איזה טייבה, תשכח את כל מה שלימדו אותך בשיעור, ותרוץ אחרי הטייבה, כמו שהחתול עזב את המגשים, ורץ אחרי האכבר, אז זה לא אדם. אם אתה רוצה לדעת, אם אתה באמת התעלית מבאים אל האדם. זה בכיסא וכיסא, כשהוא מתחיל, הכיסא וכיסא, מתחיל לרוץ בתוך הלב, כמו האכבר שהשתחרר, והתחיל לרוץ בתוך היכל. וזו הסתיבכנו, אם הוא ישכח אז מכל מה שלימדו אותו, כמו החתול ששכח מכל מה שלימדו אותו והתחיל לרוץ אחרי האכבר, והוא ייתן גם למידות שלו להשתולל, אז הוא עדיין לא ספר את הספירה הנכונה, ספירה סורים. אם הוא ידע לעשות למעשה, לשלוט על עצמו, ומויסר עודו מן הבאימו, בסלבי שאל פעם תלמיד שלו מה הוא עושה היום, אז אמר לו עובד בעשיות סוכר, מפעל של סוכר. אחרי כמה דקות שאל אותו עוד הפעם מה אתה עושה היום, הוא ענה לו עוד הפעם מה סוכר. ושאל אותו אחרי כמה דקות עוד הפעם מה עושה, אז הוא חשב שקרה לו משהו לרב, הוא שואל כמה פעמים אותו שאלה זה משהו לא בסדר. אז בסלבי אמר הוא חושב שאני לא בסדר, הוא חושב שאני שאלתי אותו מה הוא עושה. אם הייתי שואל אותו מה כשבורך עושה איתו, היה צריך להגיד לי על הסוכר. שואל אותו מה הוא עושה? זה הכל בידי שמיים חוץ מעיר השמיים. מה המצב בעיר השמיים שלך? אתה מתעלם מבהמה לאדם? זה מה אתה עושה? עונה לי בסוכר. סוכר זה כשבורך עושה איתך. המהפך את היועצרס. אז הימים האלו, אנחנו נתעלה. איך אמר רב שולם שבדרון? היה איזה בחור בישיבה. שביקש ממנו רשות, הוא רצה ללכת לאיזה מקום שהוא ידע שזה מאוד לא טוב לו ללכת שם. הוא נדנד בו, הוא רוצה ללכת שם. אז אמר לו, תשמע, אם תענה לי התשובה שלה על תשובה אחד, נתן לך ללכת לאן שאתה רוצה. כן, מה השאלה? הוא אמר, מה יותר טוב להיות, בן אדם או באימא? תענה לי על השאלה הזאת, תלך לאן שאתה רוצה. וענה לו, מה פירוש, ודאי יותר טוב להיות בן אדם. אמר, מה יש? בן אדם יש לו חברים, ידידים, תלמידים. סלב. בהמה זה חיים?
פשוט שהדרום במסק לשוין התחיל לנתח לו. תראה, בחור, יש לו כאן עסק רב עם המשגיח, כאן עם האמא, כאן עם האבא. אחר כך שלום בייס, אחרי החתונה, דאגת פרנסה, כל ימיו. כאן אימת מחלות, רופאים, אימא סמובס. לא עלינו. כאן חיים קשיים. תראה, באמא יש לו איזה דאגות, יש לה משגיח על הראש, היא הייתה פעם אצל רופא, היא דואגת ממשהו. אה? ורב שולם במסק לשוין היה מפורסם, הוא התחיל להשפיע עליו עד שהבחור התחיל לבכות. אז חבל באמת שאני לא באימה. התחיל לבכות. אמר לרב שולם, אתה לא צריך לבכות, אתה באימה. כי הוא מויסר עודו מן הבאימה, זה רק אוי. זה אם הוא יודע לשלוט על עצמו. ושלוי שדבור עם עודו ניכר. במה אתה ניכר שבן אדם, שאתה לא באימה? בקויסה, בקיסה ובקעסה. שאתה יכול לשלוט על עצמך. אז השליטה, זה מראה שאתה בן אדם. זה מראה, זה בשלוי שבורים עוד אמניקר. אחרת כמו, מצטובב כמו חיה מעולפת. כשמגיע הדברים האלו, האכבר מתחיל להשתולל, הוא משוכח עם כל מה שלימדו אותו. הימים האלו, כשבורך יסייע, בוא לתאר, מסיינו יסי. שנזכה כולנו, לתארינו לקדשינו, מקדשו זכול, יוינו אומן סלו. אבל חנן גבין הקשי, יוינו.